רז ליאור אמיץ, תומר מונה שרבן, לי מרין מוחמד, שירלי דוד, צליל ענבר. אניה מייסה מורי, שירה רותם, טל עמנואל, דנה רימה, סרסנודי, דודיק מוריאל. ששנים חלפו ביח, עוד מעט דיפלומה, כבר צריך לדעת מילוני. עדו, ספירה, אהבה נגילה, הצלחנו להתגבר על האימה. מי לידור תהני, היה איריס שיורטל, ריהם דלל מופרר, מיכל, חוסן אביר ווידד, וואלה, מהמי סנה, אולגה, אלינוער, אולה, מיקה, לוטם חן, שריהן, שמואל, ורד, מייסה, עומר, סף, אמיר, שני, ליאב. מכירורגיה עד פנימית, לאן שלא נגיע, לאן נזכור את ציקליקי ימים. רמב"ם, עמק, עד לצפת כוסמק, אולי מחר אני אהיה חולה. מרקו פירבוטיינה, לינה, תום, עודד זאב, רגדה, עומר, היבה, מה, אביטל, מייסון, שקיב. נתי, אורי, מתי, קרן, מריקותי, איליה, אליאס, תיה, הדר, איה, היבה, תום, עינת. כל כך הרבה ימים שבילינו יחד, נסכם עכשיו בשתי מילים. קקי, פיפי, לריח לא ציפיתי, אך זו הדרך אל התהילה.